רגע, הוא מדמם. חבר'ה, זה עונה בהתחלה, אבל זה הולך להיות עוד ארוך מאוד, אני אומר לכם. חבר'ה, אבל איך זה הפסומת? אתה יכול לזוז טיפה? תודה. רגע, את צריכה לצלם פה עם זה. אני אצלם. הלאה, חבר'ה. יש תמונות. איזה חמודים אתם! בואו תשארו פה, אנחנו נכריז על הזוכים. מספר אחד. שני המקומות הראשון והשני, אני אקרא להם, לאו דווקא לפי הסדר שהם חושבים, ואחר כך נכריז על אחד מהם, תבינו מי השני, אוקיי? אז אני אקרא אליי. יאללה פלייבר! הלאה. אלעד? מקום ראשון! זה פס. אין דברים כאלה! אני מבסוט. אני מבסוטית! עם 1,000 יורו יוצא מפה אל! פס. כל הכבוד! בוא תעשה לנו בתמונה רגע. כל הכבוד! תן לנו רגע אחד. תסלם. חמישייה. לא רואים אותך! חתימה! איזה יופי. מקום ראשון! אלעד, תעשה לי ילד! אלעד, תעשה לי דרינק! תעשה לי דרינק! ולדה! רגע! ארז, תעשה לי 2 דרינקים! ולדה! גונה! מספר 1! כל הכבוד! איזה מזל שהגענו לזה. מה אתה אומר על המתחרים שלנו? אני אומר שכולם היו טובים. שתי החברים שלי. כולם היו טובים, שלושה היו יותר טובים, ואחד היה הכי טוב. הוא משלנו, והשלישי גם משלנו, ולימור היא הכוכבת של כל האירוע הזה. לימור היא הכוכבת של כל האירוע הזה. רגע. ארז, מה יש לכם להגיד? ארז? אני המום, ולעד הפתיע אותי, נתן בראש. מקום ראשון הילד הזה. יש לי מאושר בעולם. טוב לי, 3 שנים אני מתאמן יום. כמה שעות ביום, 5 שעות כל יום. שווה את זה. כל הכבוד! תעשה לי דרינק! כל הכבוד, מספר 1. איזה מספר 1. כל הכבוד. מה יש לך להגיד על המנצחים שלנו? אלפים! יכולה עליהם, אלפים, אני מתה עליהם. אני אומרת, אין דבר כזה. חיים. מה זה לצלם? אמרתי לך.